שלום וברוכים הבאים לסדרת מדריכי הוידאו של מערכת ליד מנג'ר. אני עודד ואני אדריך אתכם על המערכת. אנחנו נמצאים כרגע בסרטון שמדבר על מסך הלידים. מסך הלידים זה המסך הראשון בו אתם נתקלים כשאתם נכנסים למערכת. זה המסך שאנחנו רואים כאן. ובעצם המסך הזה מאפשר לכם לעשות פעולות, קודם כל לצפות בכל הלידים ולראות כל המידע עליהם, ולעשות מספר פעולות עליהם. דבר ראשון נסביר על הצורה. אנחנו בעצם נוהגים לחלק את המסך לשלושה חלקים. החלק הראשון זה החלק הזה של טבלת הלידים. אנחנו רואים פה את הטבלה. בטבלה מוצגים כל השדות. עכשיו, התצוגה של השדות היא בהתאם להרשאות שאפשר להגדיר. יש הרחבה על זה בסרטון המתאים, סרטון שמדבר על הרשאות. אבל אנחנו נסביר על השדות, על שדות המערכת, השדות שבעצם המערכת באה איתם. דבר ראשון זה השדה הזה, זה בעצם סימון של מספר, זה מספר הליד. לכל ליד במערכת יש מספר ייחודי שמזהה אותו, ככה שאפשר לפי המספר הזה לזהות ליד באופן ספציפי וייחודי. תאריך, התאריך זה תאריך והשעה בעצם שבהם הליד נכנס למערכת. סטטוס זה סטטוס הטיפול בליד. אפשר גם מתוך הטבלה לשנות סטטוסים. ובעצם אתם מגדירים לעצמכם סטטוסים בהתאם לתהליך העבודה שלכם מול הליד. ועל זה יש הרחבה בסרטון על הגדרות סטטוסים ושדות. תאריך טיוב זה התאריך בו הליד טויב. במידה ואתם משתמשים במודול טיובים ובעצם מבצעים תהליך שנקרא טיוב, שבו אתם יוצרים קשר עם הליד, מוודאים פרטים, מתקנים פרטים לפני שאתם עושים פעולות נוספות, כגון להעביר אותו לטיפול של גורם אחר או למכור את הליד לאיזשהו לקוח סופי, אז יש תהליך פנימי בתוך המערכת שאפשר להשתמש בו שנקרא טיוב. התאריך הטיוב זה התאריך בו הליד טויב. סיבת פסילה, אתם יכולים להגדיר סיבות פסילה שכשאתם מכריזים עליהם, בעצם אתם מציינים בתוך המערכת שעל הליד הזה אתם לא תיתנו תשלום לספק הלידים שסיפק לכם את הלידים. במידה, זה רלוונטי בעיקר במידה ואתם קונים לידים ועל כל ליד יש לכם תשלום ספציפי. קמפיין וערוץ וספק וכלי פרסומי. כל השדות האלה הם בעצם שדות שמציינים לכם את המקורות מהם הליד הגיע אליכם. יש לזה הרחבה בפרק על קמפיינים וערוצים. מחיר קנייה, שוב במידה ואתם משלמים על כל ליד, אתם יכולים לציין מחיר קנייה ומחיר אוטומטי בהתאם לכל מיני פרמטרים ותנאים מסוימים, ואז בעצם אתם רואים את המחיר קנייה של הליד. ניתובים זה מספר הניתובים, מספר ההפניות של הליד לגורמים נוספים, אם זה לטיפול טיפול על ידי משתמשים פנים ארגוניים או למחירה לגורמים חיצוניים, ללקוח חיצוני. מחירות, שוב במידה ואתם מוכרים ללקוח חיצוני, אז סך כל המחירות של הליד, כדי שאפשר למכור אותו למספר לקוחות. SMS זה מספר ה-SMSים שנשלחו בהקשר הליד, אם זה SMSים פנימיים שנשלחו אליכם או לגורם מטפל שלכם כשהליד נכנס או כשהעברתם אליו, או SMSים שנשלחו לגורם חיצוני, ללקוח שהעברתם אליו את הליד, או SMSים שנשלחו לליד עצמו, שגם זה קיים. החלק הזה, עד כאן זה החלק של שדות המערכת. מפה וכמעט עד הסוף זה שדות מותאמים אישית שאתם בעצם מגדירים אותם בתוך המערכת, ואתם יכולים למלא שם את הפרטים שאתם זקוקים להם. על זה שוב, כמו שאמרתי, יש הרחבה בפרק על סטטוסים ושדות. אבל בסוף הטבלה גם מופיעים עוד מספר שדות של המערכת. למשל כתובת IP שממנה הליד הגיע, המקור זה הדף עצמו שממנו הגיע הליד, המפנה זה בעצם האתר שהפנה,
ומפנה חיצוני זה הגורם שהפנה לאותו אתר, למשל יכול להיות שם גוגל וכדומה. עד כאן על השדות שבטבלה. נחזור לתחילת הטבלה. גם אם אתם יכולים לראות בתחתית הטבלה מופיע שורת סיכום, מספר הלידים שיש בתצוגה הנוכחית, ניתובים, שיש מספר ניתובים, מספר SMSים, הסכום סך הכל לתשלום שאתם צריכים לשלם על כל הלידים, וסך המחירות והרווח, שורת הרווח. עכשיו, בנוסף אנחנו יכולים בעצם לסנן את התצוגה הזאת לפי תקופה, לפי תאריכים, תקופה. אפשר, כמו שאתם רואים היום, אתמול, חודש נוכחי, חודש קודם, וכל התקופה, שזה אומר בעצם כל הלידים במערכת, ואתם יכולים גם לציין תאריכים מסוימים, למשל נבחר איזשהו תאריך מאמצע ינואר עד סוף מאי, ונעשה חיפוש. בעצם התצוגה מצטמצמת ל3 לידים. נחזור חזרה על תצוגת הברירת מחדל על ידי הקלקה על הלוגו. אוקיי, זה הסינון לפי תאריכים. בנוסף יש פה כפתור רענון שמרענן לכם את התצוגה, במידה ובמהלך השהייה במסך השתנו דברים, ניתובים, פרטים שמשתמש אחר שינה, נכנסו לידים חדשים, הרענון פשוט נותן לכם רענון של התצוגה. פלוס יוצר ליד חדש, ועל זה נרחיב בסרטון על יצירת ליד ועריכת ליד. ויש לנו את הכפתור ייצוא לאקסל, שבעצם יצא לכם את כל הלידים בתצוגה הנוכחית לקובץ אקסל ומוריד את זה למחשב שלכם. דבר נוסף שקיים, כמו שאתם רואים, כתוב פה 1 עד 20 מתוך 120. זאת אומרת, התצוגה הנוכחית בחילה מראה לכם, צורת ההצגה מראה לכם רק 20 לידים בעמוד. אפשר לשנות את זה, 10, אפשר לבחור 10, 20, 50 או 100 שורות בעמוד. ובהתאם לכך גם משתנה פה, כמו שאתם רואים פה יש פה חיצים של דפדוף, שאתם יכולים בעצם לעבור הלאה לדף הבא. אז פה אנחנו רואים תצוגה של 100 לידים, ואנחנו מקליקים על הדף הבא ואנחנו נראה את 20 הלידים האחרונים. אם נחזיר את זה ל-20 שורות לעמוד, אנחנו נראה 1 עד 20, נלחץ על דף הבא, נראה 21 עד 40, ואחר כך 41 עד 60 וכן הלאה. זה בעצם טבלת הלידים. החלק השני במסך הלידים זה החלק הימני שנקרא, אנחנו קוראים לו פאנל הסינון. בעצם פה קיימים פילטרים שעוזרים לכם לסנן את התצוגה של הלידים. אתם יכולים לסנן לפי סטטוסים, וכמו שהזכרתי כבר, סטטוסים הם בעצם הגדרה מותאמת אישית שאתם תלמדו עליה בסרטון על הגדרת סטטוסים ושדות. אבל אם למשל נבחר סטטוס חדש, בעצם אנחנו נבחר להציג את כל הלידים שנמצאים כרגע בסטטוס חדש, אז הרשימה מצטמצמת לנו ל-107 לידים. אם נעבור לסטטוס שנקרא בטיפול, יש לנו רשימה אפילו יותר קטנה, 2 לידים בטיפול. וכן הלאה. בנוסף, כמו שאמרתי, מי שמשתמש במודול טיוב, אפשר לסנן לפי סטטוס הטיוב. לידים שנמצאים בסטטוס שנקרא ממתין לטיוב, שעוד לא התחילו לטפל בהם, בטיוב. וכן הלאה. בנוסף, סיבות הפסילה, אנחנו מגדירים, כמו שאמרתי, סיבות פסילה, אפשר לסנן לפי סיבות הפסילה שניתנו ללידים, ניתוב ומשוב לקוחות, לידים שנותבו ללקוחות מסוימים או לידים ללא ניתובים, לידים עם משובים מסוימים, שזה בעצם
אפשרות לתת ללקוחות שלכם שמקבלים את הלידים, לתת תגובה על הליד, אם הוא תקין או לא תקין מבחינתם. אתם יכולים לסנן את זה לפי המשובים שלהם, ולפי קמפיינים, ובכל קמפיין גם לפי ערוצים. שוב, הרחבה על זה נמצא בפרק על קמפיינים וערוצים, ולפי ספקים, שזה בעצם הספקים שמספקים לכם את הלידים. דבר נוסף שאפשר לבצע בפאנל הסינון הזה, זה בעצם שליטה בתצוגה שלו על ידי הקלקה על הסיכה פה. ברגע שאני מקליק על הסיכה, בעצם התצוגה הופכת להיות דינמית והיא נעלמת באופן אוטומטי כשאני מזיז את העכבר. זה נותן לנו אפשרות לראות יותר על המסך. זה משמעותי בעיקר למי שמשתמש במסך קטן. ככה רואים יותר במבט אחד. ברגע ששמים את העכבר חזרה, אז רואים את זה שוב. אפשר לעבוד עם הפאנל הזה. ואם אני מקליק פה על הסיכה שוב, אני נועץ אותה חזרה. בנוסף, יש לנו את רשימת המסכים, ממנה אנחנו עוברים למסכים אחרים. החלק השלישי במסך הלידים זה החלק העליון, בעצם החלק שנמצא בו שורת החיפוש. בשורת החיפוש אנחנו יכולים לחפש לפי כל שדה שקיים. אם אנחנו מחפשים לפי מספר ליד, אז בעצם יש לנו תמיד תוצאה, מקסימום תוצאה אחת. לא יכול להיות יותר, כי זה מספר חד ערכי. אם אנחנו רוצים לחפש לפי שם, נחפש לפי שם, למשל בדיקה, יש פה הרבה בדיקה בחשבון הזה. הנה, יש לנו 5 שהשם שלהם מתחיל בבדיקה. במקרה הזה. אנחנו יכולים ללחוץ פה על המחק, לנקות את החיפוש ולראות את כל הלידים. בנוסף, כמו שאתם, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל כל סינון שאנחנו מבצעים, בואו נעשה את זה שוב, נעשה גיל 22, יפה, בוצע סינון לפי גיל 22. עכשיו, כל סינון שנוסיף, למשל, נוסיף סינון של סטטוס חדש. הנה, מתווסף הסינון שם. במידה ואני רוצה להוריד אחד הסינונים, פשוט לוחץ על ה-X הקטן ליד הסינון הזה, והוא נעלם, והתצוגה מתרעננת. סטטוס חדש, ויש לנו את כל הלידים שבסטטוס חדש. ויש את אפס הכל, שבעצם מסתיר את כל הסינונים ומציג את כל הלידים שקיימים. דבר נוסף, גם פה יש לנו נעץ, שאנחנו יכולים להקליק עליו, והחלק העליון גם הופך להיות להיעלם. ואם אני בכלל עושה את זה על שניהם, אז כבר יש לי פה ניצול הרבה יותר טוב של המסך. וגם במקרה הזה אני יכול להחזיר את הנעץ, נחזיר פה את הנעץ, ואנחנו רואים את כל החלקים של המסך. עד כאן הסרטון על מסך הלידים. תודה שצפיתם בנו ונתראה בסרטונים הבאים.